פדה ושלום נפשי. מי לא מייחלת בימים האלה לפדיעה, פדיעה ושחרור, שלום אמיתי. מוזמנת להעמיק איתנו במאמר של הרבי פדה בשלום תשל"ט. מתגעגעת ללימוד חסידות ולא מוצאת את הזמן? רוצה להעמיק במאמרי חסידות אבל נשמע לך קשה מדי? כאן גילה פרידמן ובאסי פורסט, אמהות ומורות, בפודקאסט חברותה לומדות חסידות ביחד. עשינו לעצמנו פסק זמן ללימוד משותף, זמן לנשמה. מוזמנות להצטרף ולהאיר את השגרה. שלום באסי. שלום גילה. גילה, נכון באותיות א' ב' של המאמר, כן, בפרק הקודם, אז דיברנו על זה שאפשר לנצח את האויב בלי מלחמה, על ידי זה שהוא פשוט רואה כוח ואור מאוד מאוד גדולים שלנו, ואפילו לא מעז להתחיל איתנו, כן? כן. ובתרגום לחיים המעשיים שלנו זה אומר שאפשר לנצח את הנפש הבהמית, את היצר הרע, כשהוא רואה שהנפש האלוקית שלנו חזקה, עוצמתית, מהירה. נכון, ואז יש בעצם שלום, פדה בשלום, כי היא לא צריך את המלחמה. כן, כמו שאצל שלמה המלך שלא היה צריך לעשות מלחמות, כי בעצם העיר אור גדול שגרם לכל השונאים שלו להתבטל. המנוחה הזאת די קורצת לי. שלום, הכי טוב, מושלם. איך עושים את זה? מה זה אומר נפש אלוקית חזקה ועוצמתית? על איזה כפתור בדיוק אני לוחצת כדי שזה יקרה? מתפללת יותר בכוונה, לומדת יותר הלכות, מתנהגת יותר באהבת ישראל. תראי, כל הדברים שאמרת, כן, אין ספק שהם מחזקים את הנוכחות של הנפש האלוקית בתוכנו. אבל פה מה שנדרש מאיתנו זה משהו יותר פנימי. מה זה אומר? אז כדי להבין את זה צריך להיכנס ככה פנימה, לנפש האלוקית שלנו, לנשמה שלנו, ככה לקלף את הרובד החיצוני ולהגיע לפנימיות, ממש להפעיל את הפנימיות שלנו. ותפילה זה בהחלט הזדמנות לדבר הזה. זה אומר שהיום אנחנו הולכות להכיר את כל הרבדים האלה, כן? כדי שנדע להפעיל אותם. נכון. והחסידות עושה לנו היכרות עם הכוחות של הנשמה שלנו, שנדע להשתמש בהם. כן, גם הנשק הכי משוכלל והכי חדיש והכי ככה שאמריקה המציאה בדקות האחרונות, הוא לא יעבוד אם אנחנו לא נדע איך להפעיל אותו. וגם אנחנו פה במלחמה לא פשוטה. זה ממש מלחמה על החיים שלנו. ואנחנו צריכות להכיר טוב טוב את כל סוגי הנשק, את כל כלי המלחמה בשביל שנצליח. אז נתחיל להכיר, נפתח את האות ג', פרק ג' של המאמר. אולי קודם נזכיר את הדוגמה שהתחלנו איתה בפרק הקודם, כדי ככה שניכנס יותר למלחמה הזאת, כן? נבין מול מה אנחנו עומדות. כן, על הסיטואציה שבה בעצם את עומדת מול תלמידה, שמציצה את כל הכיתה ומדברת בחוצפה. כן, אז בסיטואציה הזאת, כן, כשאת רוצה לעשות בכיתה משהו משמעותי, כמו בוקר כיתה, ובמקום לראות התלהבות בקהל, כן. אז אותה תלמידה מתחילה להתלונן ולקטר, ולגרום לכל הבנות להרגיש נורא אומללות מזה שיש להם בוקר כיתה, ולא משהו אחר שהוא יותר שווה. נכון, אז אמרנו שהמורה בעצם רוצה סוג של לכבוש את הכיתה, כן? זאת אומרת, במשמעות חיובית. היא רוצה ליצור בכיתה אווירה חיובית, אווירה של משמעת, של כבוד, שיהיה מוטיבציה, שיהיה למידה, מתוך שמחה. והתלמידה הזאת מפריעה לה. נכון, אז בעצם איך היא מתמודדת מולה? ההתמודדות הזאת היא לא פשוטה, ויש באמת כל מיני דרכים לעשות את זה. כן. וגם אנחנו, מול הנפש הבהמית שלנו, זה כאילו סיטואציה דומה, כן? כאילו הכיתה זה גם אנחנו, וגם בנו יש את הקולות האלה שמפריעים לנו ועוצרים אותנו מלהתקדם. תוקעים לנו ככה את המקלות בגלגלים, ואנחנו רוצים לכבוש את הנפש הבהמית. כן. ואנחנו עכשיו הולכות להכיר 3 דרכים שונות איך עושים את זה. כן? לנשמה האלוקית שלנו יש 5 חלקים. כל חלק הוא כולל, הוא מייצג בעיקר כוחות מסוימים. אז לשלושת החלקים הראשונים קוראים נפש, רוח ונשמה. ואנחנו פה בראש של צבא, של מלחמה, אז יש לנו ראשי תיבות לדבר הזה. זה נפש, רוח, נשמה, זה ראשי תיבות נרן. נרן, אוקיי. ומה זה הנרן? מה בעצם יש שמה? אז הנרן כולל את השכל שלנו. כן, השכל בעצם הוא מאבד מידע, הוא מסיק מסקנות, ואז מהמסקנות האלה נוצרים רגשות. והרגשות האלה מובילים למחשבות, והמחשבות האלה בתכלס מובילות לדיבורים שונים, למעשים, הכל בהתאם למסקנות וכו'. אז זה קיצור, כאילו, שכל, רגשות, מחשבות, דיבורים, מעשים. בדיוק. וכל זה אנחנו מדברים על הנפש האלוקית, כן? על הנשמה שלנו. אז זה אומר שאם זה שכל, אז זה אומר שזה שכל שלומדים איתו תורה, חושבים איתו על הקדוש ברוך הוא, כן? ואז מזה נהיה לנו רגשות
של אהבת השם, של יראת השם, כן? וזה גורם לנו גם תכלס לעשות מצוות, מעשים טובים. כן, ולהתרחק מעבירות. כן, אז מה הדרך של נרן, שהמערך הזה של השכל רגשות מעשה, מה הוא מציע, מה הדרך שלו לכבוש את הנפש הבהמית? איך הוא מתמודד במלחמה הזאת? אז הוא, זאת אומרת, השכל והרגש של הנפש האלוקית שלנו, הם עובדים מאוד מאוד קשה. הם עובדים קשה מאוד במטה ההסברה והדיפלומטיה. המטרה שלהם בעצם זה להיכנס לראש של הנפש הבהמית, של הבהמה שבתוכנו, שזה בעצם האויב שלנו, ולהסביר לה בראש הכי מצומצם ובהמי שלה, כמה שהשם הוא טוב וגדול, כדי שגם היא תאהב את השם, שגם היא תתחבר, שגם היא תבין את סדר העדיפויות הנכון בחיים, והיא תהיה טיפה פחות אגואיסטית ממה שהיא עכשיו. ומתי עושים את זה בעצם? אז אפשר לחכות שהנפש הבהמית תתקיף אותנו, ואז אנחנו נזכר שצריך להילחם בה. כאילו מה זה אומר התקפה? זה אומר שהנפש הבהמית מנסה לגרום לנו לעשות משהו שהוא נגד הרצון של השם. ואז אחרי שהיא מתקיפה אותנו, אז אנחנו נתנגד, אנחנו נגיד לה, לא מתאים לנו, נילחם בה, כזה נסביר לה, ואז או שנצליח או שלא נצליח. חס וחלילה. כן. כן, כמו בדוגמה שלנו, של המורה בכיתה, אז כאילו זה לחכות שתבוא תלמידה ותתחצף, ואז אנחנו נחשוב איך להגיב לה. כן, ותחשבי שגם לתלמידה יש פה מלחמה מול הנפש הבהמית שלה שמתקיפה אותה. כן, היא גורמת לה ליפול לרגשות של מרמור, מסכנות, עצבות, חוסר דרך ארץ, חוסר חיבור לעצמה. וואי, התקפה קשה, תשמעי, באמת מסכנה. לגמרי. אז במקרה כזה זה לא מלחמה במיטבה. כי היא התחילה ואנחנו רק הגבנו. והמטרה שלנו, כמו שאמרנו בהתחלה, זה לנצח ולכבוש את הנפש הבהמית. ובשביל זה אנחנו לא יכולות לחכות שהיא תתחיל לתקוף, ואז איכשהו לנסות להתגונן. צריך מלכתחילה לבוא. אז מתי אנחנו בעצם מתקיפות אותה? מתי אנחנו מתחילות? אז בתפילה. כמו שאמרת קודם, בתפילה יש התקפה של הנפש האלוקית על הנפש הבהמית, אבל זה לא התקפה של, את יודעת, כאילו של זעם ושל דברים קשים, של כעס, אלא דווקא זה בדרכי נועם. הנפש האלוקית מנסה לכבוש את הנפש הבהמית. ואיך בעצם היא כובשת אותה בתפילה? כאילו בעצם הנפש האלוקית באה לנפש הבהמית ומסבירה לה לאורך כל התפילה. כמה שהשם טוב, כמה שהשם גדול, כמה כדאי וטוב להיות קשורים אליו, לבטוח בו, לסמוך עליו. היא מנסה ולפעמים גם מצליחה לגרום לזה שגם הנפש הבהמית, שהיא בעצם האויב, שגם היא תאהב את השם, שגם היא תהיה מחוברת, ואז היא תשמח מאוד בכל הזדמנות שיש לעשות את השליחות שלנו בעולם, ולא רק תשים לנו כל היום מקלות בגלגלים של אוף, מי אמר שדווקא את צריכה לעשות את זה, ומה יקרה אם תהיי עוד כמה דקות בטלפון, כן. ולמה את צריכה שוב ושוב להתאפק, ולא לומר לשני בפרצוף בדיוק את מה שאת חושבת עליו, במילים הכי ברורות. וואי, בקיצור, מנוחה ושלום, אבל ממש מושלם. אז למה אנחנו קוראות לזה מלחמה? זה ממש, בעצם זה הידברות, אנחנו ממש מדברות עם הנפש הבהמית, מתוך מטרה להבין אחת את השנייה, וכאילו להגיע לאיזשהו הסכם, אז למה זה מלחמה בעצם? זה מלחמה, כי יש פה צד שני שמפריע לאידיליה הזאת לקרות, כי בואי, זה לא קורה, נכון? כאילו אחרת כבר מזמן, כן? אז כשמישהו עומד להתפלל, כן? הוא מתחיל לחשוב לקדוש ברוך הוא. מה קורה בדרך כלל? טוב, נראה לי שבדרך כלל הוא פשוט קצת נזכר במשהו, הארנונה שהוא עוד לא סידר, ורעיון משהו שפתאום הוא חשב הרבה זמן, פתאום קופץ לו איזשהו רעיון מקורי, בקיצור. זה מזכיר לי שפעם שני סוחרים דיברו ביניהם על איזושהי עסקה, ואחד הסוחרים אמר, תקשיב, אני צריך עוד איזה 2 תפילות 18 כדי לחשוב על העניין יותר טוב. השם ישמור. וזה עוד בקטנה, כן? זה לא סתם שנופלות לנו כל כך הרבה מחשבות, היצר הרע ממש לא מוכן שנשנה לו את התוכניות, הוא ממש לא מוכן שנחנך קצת את הנפש הבהמית, כן. שנעדן אותה קצת, שנעיר בה אור, ממש לא, איזה, אנחנו מדברות על זה עכשיו, והוא בצד מתפקע מצחוק, כן? הוא יעשה הכל כדי לא לתת לנו לחבר אותה, כדי להשאיר אותה עם כל הרצונות הזרים שלה, חיה ובועטת ולא נרגעת לרגע. אז זה לא הידברות, זה ממש מלחמה רצינית. זה הידברות שדורשת לחימה, שדורשת נכון. מאמץ. כן. זה מלחמה פשוט עצומה לעורר בנפש הבהמית שלנו את האהבה להשם. שנהיה מחוברים מכל הצדדים, גם הנפש האלוקית, גם הנפש הבהמית. שאהבת השם תהיה חלק מהחיים שלנו, לא רק כשאנחנו עושות מצוות, אלא גם כשאנחנו ממש אוכלות או מדברות בטלפון. ואם ניקח מפה רגע מסר מעשי, שנייה נעצור ונחשוב איך זה פרקטי לחיים שלנו, אז אנחנו הרבה מאיתנו מתפללות תפילה שהיא קצרה, את הדברים הבסיסיים, כי לא תמיד יש לנו את הזמן ואת הפניות להתפלל את כל התפילה. אבל כל אחת יכולה להקדיש רגע מחשבה קטנה לפני התפילה, פחות מדקה אפילו. להסביר לעצמה במילים הכי פשוטות והכי נוגעות בחיים וביום יום, כמה שהשם גדול ועצום וטוב, והוא עוזר והוא מרחם, והרגע כזה
יכול לתת לנו פוש לכל היום, לכל ההתמודדות שלנו בהמשך מול הנפש הבהמית. זה מזכיר לי סיפור על חסיד אחד שתוך כדי התפילה, הוא היה פשוט מתרגם לעצמו את המילים של התפילה ליידיש מדוברת. כן, הוא דיבר יידיש, זה כן, זה השפה שהוא השתמש בה בחיי היום-יום. הוא אמר, הנפש הבהמית שלי לא מבינה את השפה של התפילה, היא מבינה רק יידיש. אז גם אנחנו, כאילו, אנחנו כן מבינות לכאורה את הלשון הקודש, אבל גם אנחנו יכולות לתרגם לנו את התפילה לעברית מדוברת, כן? כזאת שגם הנפש הבהמית מבינה. סתם, למשל דוגמה, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. השם משגיח על כל אחד ואחת, ונותן לנו את כל מה שאנחנו רוצים וצריכים. זאת אומרת, זה שיש לי קפה בבוקר, זה כי השם פתח את ידו ופינק אותי בקפה, וזה שזה לא רק הקפה, זה גם המרק וגם הסנדוויץ' והסלט והאורז, וכן, לא ניכנס לתפריט, אבל כן להוריד לנו את זה למושגים שלנו, שנבין את זה. וזה שהילדים שלי שבעים ברוך השם, כי זה השם משביע לכל חי רצון, הוא נותן לי את כל מה שאני צריכה בשבילם. פשוט לדבר ישר לנפש הבהמית. כן, שתבין מה הולך פה, שתבין מי מנהל את העולם, כמה הוא אבא טוב, בעצם חנך את עצמנו. גם בחינוך של אחרים, כן, של ילדים או תלמידים, צריך למצוא את הדרך הזאת לנפש הבהמית שלהם, כן? לראות איך אנחנו מחברים אותם מכל הכיוונים. נכון, אפשר גם לבוא אליהם מלמעלה ורק להגיד להם הוראות. ואפשר ממש לנסות לדבר אליהם בשפה שלהם, שיבינו ושירגישו שהתורה זה טוב, ומצוות זה טוב, וזה טוב להם. אז אם נחזור לתלמידה הזאת שככה התלוננה וכתרה ולא דיברה בכבוד, שוב, גם לכיתה אני צריכה באופן כללי לשדר שמחה, לשדר הודיה, כן? מסר של הכרת הטוב, של לא יודעת מה, של באופן כללי זרימה, שכוללת גם את הילדה, כן? להעביר להם מסר של הכרת הטוב, של מוטיבציה, של שמחה, של להודות על כל דבר, כן? ואני גם, את התלמידה עצמה, אני יכולה לקחת לשיחה ולשקף לה מה היה בשיעור ומה היא הרגישה, ולדבר איתה על זה, כאילו באופן כללי, איך היא מקבלת דברים בשמחה או בתלונה. וואי, בסי, זה לא נשמע לך מוגזם? כאילו, אני צריכה עכשיו ממש להיכנס לראש שלה ולהפוך אותה, מה אני הפסיכולוגית שלה? נכון, זה באמת קצת מוגזם כזה. נכון. טוב, אמרנו שהמלחמה הזאת של נרן היא באמת מסובכת. כי היא דורשת ממש התחככות כאילו עם הבהמיות. כאילו זה ממש להיכנס לראש של הנפש הבהמית, וזה באמת לא פשוט. זה ממש לא פשוט לביצוע, וזה בכלל לא קל. אבל זה לא רק שזה לא פשוט לביצוע, יש פה איזושהי בעייתיות. כשאת מדברת איתה עם התלמידה, נותנת לה מקום לרגש שלה, את נכנסת לאיזשהו שוויון מולה, במידה מסוימת, כן? אז את מחייבת את עצמך להיכנס לראש שלה ולהסביר במילים שלה. זהו, נכון. ולא רק מול התלמידה, גם מול הנפש הבהמית שלנו, כן? זה שם אותנו בעמדה אסטרטגית נמוכה. במקום שאני תמיד צריכה להסביר, כל דבר צריך להבין, כל דבר חייב לעשות רק כי מבינים. ככה זה רק כל הזמן מלחמות. אנחנו רחוקות פה עדיין מניצחון מוחלט. נכון. אז זוכרת שהרבי הסביר בפרק הקודם, שככל שהלוחמים במלחמה קרובים יותר אחד לשני, ככה המלחמה היא יותר קשה ויותר מסוכנת. וכאן הלוחמים ממש קרובים אחד לשני. זאת אומרת, הנפש האלוקית והנפש הבהמית נמצאות פה ראש בראש. שכל מול שכל, רגש מול רגש. מתווכחים, מנסים לשכנע, מנסים ממש להיכנס לראש של השני. יש פה קרבה גדולה לאויב. וזהו, ככל שאת יותר קרובה לאויב, זה באמת יותר מסוכן. נכון. כן? אין מה להשוות בין הפצצה מהאוויר לבין טיהור בית. נכון, ממש. אז בואי רגע נסכם מה שאמרנו עד כאן. כשאנחנו נלחמים עם הנרן, עם הנפש רוח נשמה, שזה בעצם השכל והרגש, בזמן התפילה זה כיבוש שהוא מייגע. הוא נעשה בהידברות, כן, בדרכי שלום, אבל הוא לא פשוט בכלל. הוא דורש מאיתנו להיכנס לראש של הנפש הבהמית, כאילו ממש להיכנס לנעליים שלה, להתלבש בבגדים שלה כביכול, וממש להתאמץ לשכנע אותה. כמו שהיא, לשכנע אותה כמו שהיא, שלעבוד את השם זה כיף, לא סתם כיף, זה הכי כיף. אז אנחנו רחוקים ממנוחה. כי גם אם הצלחנו לעורר בנפש הבהמית אהבה להשם, זה לא אומר שבזאת מחקנו את האהבה שלה לטילונים. לגמרי. זה לא כיבוש טוטלי. אז לסיכום, מה החסרונות של הכיבוש באמצעות השכל והרגש? זה שזה מייגע, הוא קרוב מאוד לאויב, הוא שם אותנו בעמדת נחיתות, והניצחון לא ודאי, הכיבוש לא מוחלט. בואי נסכם את כל זה במילים של הרבי. כן. האהבה זה בכל לבביך, שמצד בחינת נרן, אם היות שגם על ידי האהבה זו הוא פועל שגם נפש הבהמית תהיה לאהבת השם, אני טיפה מדלגת, הרי מובן דפעולת נפש האלוקית בנפש הבהמית שתאהב את השם, או על ידי שנפש האלוקית מתלבשת בנפש הבהמית, שההתבוננות של נפש האלוקית צריכה להיות בעניינים כאלו, באופן שגם נפש הבהמית יכולה להשיג. הרי התלבשות זו שנפש האלוקית מתלבשת בנפש הבהמית הוא עניין של מלחמה.
כן, זה שהנפש האלוקית צריכה להתלבש בתוך הנפש הבהמית ולהסביר לה, זה עצמו המלחמה. אז אנחנו צריכים משהו חזק יותר, כי סיכמנו שדי למלחמות ואנחנו רוצים שלום. אז בשביל זה, אם אנחנו רוצים שלום, אנחנו חייבים להיכנס יותר פנימה לנשמה, לחלק יותר פנימי ועוצמתי שקוראים לו חיה. עד עכשיו דיברנו על השכל והרגש, הנרן, כן, הנפש, רוח, נשמה, אבל החלק שנקרא חיה זה כוח הרצון. הרצון הוא כוח מאוד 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 גבוה בנפש, הוא יותר גבוה מהשכל והוא גם למעלה מהרגש. כשאנחנו רוצות משהו עם כל הכוח, לא תמיד אנחנו יכולות להסביר את זה בשכל, כי באמת זה למעלה מהשכל. ולרצון יש תוקף ממש גדול, כן? זה אדיר. כשמישהו רוצה משהו חזק, אז כאילו שהעולם מתפוצץ מבחינתו, מה שהוא רוצה יקרה. אז אם אני רוצה משהו נורא נורא חזק, אני אעשה בשביל זה הכל, גם אם הגוף שלי יתנגד לזה, או ההיגיון שלי יתנגד. תחשבי למשל על אישה שאין לה ילדים, והיא רוצה ילדים, כן? הרצון הזה הוא כל כך חזק, שהיא מוכנה בשבילו לעבור דברים ממש לא פשוטים, לא מבחינה פיזית, לא מבחינה נפשית. הרצון הזה פשוט גובר על הכל, כן? כי זה כוח מאוד מאוד פנימי בנפש. וואו. אז אם אנחנו לוקחים את הכוח רצון הזה שמתחבא בתוך הנפש האלוקית שלנו, אנחנו מגלים אותו, מפעילים אותו. התוקף שלו מספיק חזק כדי להשתיק לגמרי את הנפש הבהמית. כמו מורה סמכותית מאוד, שרק כשהיא נכנסת לכיתה ומיד כולם מתיישבות ועושות מה שצריך. ומול התלמידה שדיברנו עליה, זה גם פתרון, פשוט להיות ברורות עם עצמנו, מה אנחנו רוצות, לאן אנחנו מובילות הכיתה. לגלות את התוקף שלנו, תוקף שאנחנו לא זזות ממנו. וכשהתלמידות מרגישות את התוקף הזה שלנו, את זה שאנחנו סגורות על עצמנו, זה חודר גם בהן. זאת אומרת, יש לנו כוח אדיר, אנחנו רק צריכות ללחוץ על הכפתור של הרצון, לעורר את הרצון שלנו בהשם, הרצון שלנו בקדושה. וכשהרצון הזה הוא בשיא הווליום, הוא גלוי, הוא נוכח בצורה מאוד מאוד חזקה, אנחנו נהיה בסוג של שלום, אנחנו לא נצטרך להילחם על כל דבר עכשיו. כי זה בעצם מנוע אדיר, וזה יותר מאהבת השם. כשברור לנו מה הרצון החזק והעיקרי שלנו, אנחנו שמה. פשוט לומר לעצמי, ככה אני רוצה, וזהו. את יודעת, פעם הלכתי בחוץ, זמן קצר לפני יציאת שבת, וראיתי שתי נערות שנראות שכרגע לא שומרות תורה ומצוות. אחת מהן עם טלפון ביד. והיא פונה ושאלתי, נו, יצא כבר שבת, אני יכולה להדליק את הטלפון? וואי. את רואה שהיא כאילו כולה כבר, לא יכולה כבר, חייבת להדליק את הטלפון? ותכלס, באותו רגע היה לי איזושהי הערכה אליה, כאילו, איזה מלחמה קשה. כן, הפיתוי נמצא אצלה ביד, והיא מתאפקת, עד עכשיו היא התאפקה ולא הדליקה אותו. זה וואו. זה לגמרי וואו. זאת בשבילנו זה בכלל לא מלחמה, כי הפלאפון בשבת נמצא בארון בכלל, כן, רחוק מהעיניים, רחוק מהלב, וזה בעיקר כל כך ברור לנו שזה אסור, שאין לנו שום מלחמה בתוך הלב, זה מצב של שלום. אז כשהחלק הזה של הנשמה, החיה, כן, מאיר, הרצון, כל הרע מתבטל, הוא בעצם נכנע לחלוטין. אז אפשר לומר שזה נשק שובר שוויון? כי תראי, זה נשק שגורם לאויב להשתתק, להבין שסדר הכוחות השתנה פה והחגיגות נגמרו. כשהחיה, הרצון בהתגלות, האויב לא מתקרב, לא מתחיל איתנו. זה כמו אצל שלמה המלך בעצם, נכון? שהיה שלום כי היה גילוי של אור גדול, האויבים התבטלו. זה נראה ככה, אבל תראי פה במאמר, הרבי אומר שלא. למרות שזה ככה, זה נשמע, ככה חשבתי. אצל שלמה היה 100% שלום. באות הרבי מסביר שפה, כשהרצון מתגלה, הרצון של הנפש האלוקית, זה אומנם נורא עוצמתי, וזה ממש מתקרב לשלום, אבל זה לא 100% שלום. כי גם לנפש הבהמית יש את כוח הרצון. אז גם אם הרצון החזק של הנפש האלוקית שם פס, מתגבר עליו, מנצח אותו, זה לא אומר עכשיו שכל הרצונות הזרים יתהפכו לטוב. יכול להיות שהם עדיין מתחבאים באיזשהו מקום, פשוט מחכים לגילוי חולשה. אז זה לא כמו אצל שלמה, אלא כמו אצל דוד המלך, שאחרי שהוא סיים להילחם באויבים, אחרי כל המלחמות שלו, הוא הגיע למצב של מנוחה ושלום. שכל האויבים היו מורתעים, ולא העזו אפילו להתחיל איתו, כי הם ראו את העוצמה, את הכוח שלו. אבל זה לא מספיק, כן? לא מספיק בשביל לבנות את בית המקדש. הרי דוד רצה, והשם אמר לו שלא בימיו, הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא יבנה את הבית, אלא רק שלמה המלך, שהוא היה איש של שלום מוחלט. אז איך דוד הכין את כל התוכניות של בית המקדש, ואת כל החומרים של הבנייה? כן? אם הוא לא איש של שלום, אז איך הוא יכול לעשות את כל זה? כי כמו שהבנו, דוד כן מייצג שלום ברמה מסוימת. זה שלום שמגיע אחרי מלחמות וגילוי של תוקף גדול. לכן הוא יכול להתחיל את העבודה של התוכניות, של החומרים, של התכנונים, אבל לבנות בפועל זה רק שלמה. שלמה שמביא לנו שלום מושלם, מנוחה מוחלטת מהאויבים.
אז רגע, היה לנו את 3 החלקים הראשונים של הנשמה, נרן, כן, שזה כולל את השכל ואת הרגש ואת החלקים המעשיים. היה לנו את החיה, שזה הרצון של הנשמה, וזה כמו דוד. אז מה כמו שלמה? איזה חלק בנפש גורם ניצחון מוחלט וטוטלי? אז פה הגענו לדרגה החמישית. הדרגה הכי עמוקה והכי מיוחדת, היחידה, ככה קוראים לה. והיחידה, כמו שנראה בפרק הבא, היא נשק מסוג כזה שהעולם לא ראה ולא שמע. משהו שובר שוויון לחלוטין, ששום דבר לא יכול עליו. ונראה איך לוחצים על הכפתור הזה, איך מגלים את הדרגה הזאת. אוקיי, אז אני מחכה כבר לפרק הבא. ובינתיים בואו ננסה ללחוץ על הכפתורים שכבר הכרנו, של השכל והרגש, בתפילה ובכלל, וגם על הכפתור של הרצון, כן? ננסה לראות איך זה עוזר לנו בהתמודדות מול פיתויים או מול רגשות שליליים. בהצלחה. תודה בסי, תודה גם לכן שהזנתם לנו, וניפגש בפרק הבא.